מדבר בספר על, על רצון, ואתה מדבר על רצון אמיתי. אתה אומר, רק אם יש רצון אמיתי, אז הוא יכול להתממש. בערך, הרצון מתממש כפי כמה שהוא אמיתי. אתה רוצה לממש את רצון שלו? שום דבר אחר. שהוא באמת אתה רוצה אותו, זה הכוונה. לא, אבל אתה אמרת שם שזה צריך להיות הרצון הראשוני, כביכול, שהוא לא, אין שום שום אינטרס. אז מה השאלה? השאלה היא זה שאני יודעת על עצמי שהשגתי כל מיני דברים בחיים שרציתי, והם היו תלויים בכל מיני דברים, כל מיני אינטרסים אחרים. למשל, רציתי... מה השאלה? את חייבת להגיע לשאלה, אז מה השאלה? קודם כל בוא נתחיל מהשאלה, מה השאלה? האם זה מחויב שזה יהיה רצון אמיתי או רצון שהוא לא תלוי בשום דבר כדי להשיג אותו? תשובה. השאלה, היא שואלת שאלה, האם כדי להשיג משהו חייב שיהיה רצון אמיתי, נכון? זאת השאלה? כן, כשאתה אומר רצון אמיתי, הכוונה היא... רצון שאין לו שום רצון אחר שקודם לו. כן. מה זאת אומרת רצון אמיתי? אם אתה רוצה משהו, שואלים אותך למה אתה רוצה את זה, ויש לך תשובה, זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה את זה. אתה רוצה משהו אחר. רצון אמיתי, למה אתה רוצה את זה? כי אני רוצה את זה. את שואלת, האם מוכרח שיהיה רצון אמיתי כדי להשיג משהו? תשובה, תלוי מה משהו. אם משהו קטן, אז אפשר גם ברצון מזויף. אפשר גם בכסף מזויף, לקנות שעון מזויף. אבל אם את רוצה את הכי טוב בעולם, את השלמות, אם את רוצה לדעת את האמת, אז תקבלי את זה, אם תרצי את זה באמת. זה הכל. הבנת? תלוי בדבר שאתה את רוצה. גם זה יש בספר מסביר. שיש דרגות, יש תלוי מה הדבר שאתה את רוצה. ואם זה רצון שהוא, ואם את רוצה דבר שהוא ממש חשוב, אז את ממש צריכה לרצות אותו. בלי לרצות שום דבר אחר במקביל. לא, אני מבחינתי תרצי. אני לא מגביל אותך, אני רק מסביר לך את החוקיות. החוקיות היא שאת רוצה את האמת, את צריכה לרצות אותה באמת. את רוצה לדעת מה האמת, את צריכה באמת לרצות לדעת מה האמת. זה לא הגיוני, זה הגיוני. אוקיי. ואני רק הסברתי שלרצות באמת, פירושו שזה מה שאתה באמת רוצה, ולא שאתה רוצה את זה למען משהו אחר. זה כל מה שאמרתי. עכשיו זכותך להגיד, אני לא רוצה לרצות באמת, ולא רוצה את האמת, גם זכותך. אוקיי, וזה אומר ש... אני נגיד, לא רוצה באמת שתבין אותי. למה? למה אני לא יכול באמת לרצות שתבין אותי? כי אם אני באמת, אם אני באמת רוצה שתבין אותי, כאילו המילה אמת אצלי יש לה משמעות מאוד מסוימת. אם אני באמת רוצה שתבין אותי, אז כבר הכל אחד, את לא צריכה להבין אותי. כאילו, אם אני אתחבר לאמת שבי, אז במקום הזה את כבר לא צריכה להבין אותי. לא מבינה? לכן אני רוצה שתבין אותי, אבל לא ב-100%. לכן אני טועה לפעמים. הבנת? אבל למזלך, אבל זה רבי נחמן מדבר, ש... אי אפשר להגיד את בנאדם בעצם את כל התשובה, כי הוא צריך בעצם לגלות דרך... אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי את זה. זה קשור, אבל לא אמרתי את זה. אמרתי משהו אחר. אמרתי שאני לא באמת רוצה שתביני אותי. נניח שאני רוצה שתביני אותי, אבל לא כל כולי באמת רוצה שתביני אותי. אוקיי, למה? כי אם אני אתחבר למקום שהרצון ממלא אותי, שרצון בלי סיבה, מה זה רצון באמת? רצון שהוא בלי סיבה. אבל אם זה רצון בלי סיבה, אז אני כבר בראשון. אז אני כבר, מה אכפת אם את תביני אותי או לא? מה את עכשיו? רבי נחמן מה אומר על זה? רבי נחמן אומר שכשהצדיק, במרכאות, אומר דיבור תורה, יש לו סם חיים וסם המוות. ומי ששותה את סם המוות, אז נוצר אצלו מה שנוצר. מי ששותה את סם החיים, מה שנוצר. עכשיו רבי נחמן אומר, אם הצדיק הוא כל כך צדיק, איך יכול להיות שכשהוא אומר דבר תורה יש בזה סם המוות? רבי נחמן אומר, כי אם הצדיק היה אומר רק דברים אמיתיים לגמרי, הוא לא יכול להגיד לך שום דבר. לא היה שום קיום לעולם. אז הצדיק צריך לטעות, רבי נחמן אומר, מפילים אותו, מפילים את הצדיק, שיהיה לו שגיאה, כחוט השערה, כדי שיהיה קיום לעולם. כי אם אני אגיד לך רק את האמת המוחלטת, אני לא יכול להגיד לך שום דבר. לכן צריך שתהיה טעות כלשהי, כדי שאני אוכל לדבר איתך. עכשיו השאלה היא, זה מה את עושה עם המידע? האם את נאחזת בו, אז את שותה את סם המוות במרכאות, או שאת מגדילה ראש ומסתכלת מעבר אליו. לדוגמה, אני רוצה לתת דוגמה, לדוגמה. נגיד שאנחנו מדברים על אחדות, בסדר? מדברים על אחדות. מה קורה לבן אדם? בן אדם הרבה פעמים נכנס לדיכאון. הוא אומר, רגע, אבל אם זאת האחדות ואני לא באחדות, אז הוא בדיכאון. זה מה שקורה אצל הרבה אנשים, זה קשור למה שדיברנו איתך בהתחלה,
שיש אחדות, יש נפרדות. הוא אומר, רגע, אבל הוא הסביר לי אחד, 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 אחד. אני בנפרדות. אז, ואז יוצר אצלו בלגן בראש. עכשיו, למה זה קרה? כי כשהסברנו, הסברנו שאחדות זה ההפך של נפרדות. אבל אם לא היינו מסבירים שאחדות זה עכשיו, ואז מה קרה? אז הבן אדם אומר, כן, אז אם אחדות זה ההפך של נפרדות, ואני בנפרדות, אז אני לא באחדות, אז רע לי עוד יותר. אבל מה זה נובע? מכך שאני כביכול טעיתי, אמרתי לך, אתה יודע, אחדות זה ההפך של נפרדות. אבל אם לא הייתי טועה, אם לא הייתי אומר לך שאחדות זה ההפך של נפרדות, מה הייתי אומר לך? לא הייתי יכול להגיד לך שום דבר, אז מה זה אחדות? כדי להסביר, אתה חייב להפריד אותו במשהו אחר. אבל מה שהפרדת אותו במשהו אחר, אז כבר, אתה כבר לא נצמד למקור, כי במקור אין הפרדה במשהו אחר. עכשיו, אם בן אדם שותה את סם המוות, אז הוא אומר, רגע, הוא אמר אחדות שלא יהיה רצון, אני צריך שלא יהיה לי רצון, אז אני עם רצון, אז רע לי. אבל אם בן אדם שותה את סם החיים, הוא אומר, רגע, נכון שהוא אומר, צריך שלא יהיה רצון, אבל זה כן אפשרות אחרת, כי אני צריך לעשות לי קונטרסט, לא יש רצון. אבל הוא מגדיל ראש, הוא אומר, כן, הוא אמר אין רצון, אבל הוא גם אמר שזה ההפך שלו. אז אני צריך שיהיה לי יש רצון ואין רצון בו זמנית. ואז אתה מקבל פרספקטיבה אחרת. זה נקרא סם החיים. שאתה שותה, אתה כאילו מבין את מה שלא אמרו לך. אתה כאילו אומר, נכון שדיברו איתי בצורה מוגדרת, אבל אני אבין את זה מעבר. לדוגמה, עוד דוגמה ניתן. אלוהים הוא אין סופי. הוא רוצה שתכיר אותו. מרחאות, בסדר? למה מרחאות? כי זה אתה, ולא הוא רוצה שתכיר אותו, זה אתה רוצה להכיר את עצמך, וגם זה תלוי איפה מסתכלים. עכשיו, אלוהים רוצה שתכיר אותו. מה עשה אלוהים? אמר, אני אקח את השכל, הוא אמר, איך אני, אלוהים אמר, אני אקח את מה שטוב בי, ושים אותו באינסוף צורות שונות. עכשיו, לכאורה, עכשיו, זה מה שיצר את חוויית הנפרדות, כי יש לך אינסוף צורות שונות. עכשיו, השאלה היא איפה אתה מסתכל על זה? כי אם אלוהים היה אומר, למה יש לך נפרדות? כי יש אינסוף צורות שונות. אז מה לכאורה אלטרנטיבה? אז תגיד אלוהים, תקשיב, למה אתה נותן לי את זה באינסוף צורות? תן לי את הכל בצורה אחת. אבל אם הוא ייתן לך את הכל בצורה אחת, אז אתה לא יכול להבין שום דבר. לכן נתנו לך באינסוף צורות. עכשיו השאלה היא, מה אתה עושה? האם אתה אומר הצורה הזאת שונה מהצורה הזאת, או שאתה אומר עם אחד? זה נקרא סם החיים וסם המוות. הבנו? תסביר אתה. הייתי וגלת את הדעת בפוס הזה. תסבירי. הבנתי חלק. אלוהים יכול, זאת אומרת, הוא התגלה בהרבה צורות, כי אם הוא היה רק בצורה אחת, לא היינו מבינים אותו. אם הוא לוקחים את כל הצורות ושמים במקום אחד, אתה לא יכול לראות שום דבר. לא הייתה שאלה. בגלל זה הוא מתגלה בכל הצורות. עכשיו, השאלה היא מה אתה עושה עם זה? האם אתה אומר, הצורה הזאת נפרדת מהצורה הזאת ולכן יש נפרדות, או שאתה אומר, לא, הצורה הזאת נפרדת מהצורה הזאת כדי לתת לי עוד אופציה להבין שאין נפרדות. האם הנפרדות הזאת היא עבורך עוד היבט לכך שהאחדות גדולה, או עוד היבט לכך שאין אחדות? זאת השאלה.